שלום לכם מכלכליסט TV. יצא לכם לא פעם לבקש אינסטלטור או מנעולן בשעות לפעמים לא כל כך שגרתיות, רק לא תמיד הם זמינים וגם המחירים לא תמיד אותם מחירים שסיכנו עליהם מראש. אפליקציית מי זמין, אפליקציה שמנסה לפתור חלק מהבעיות האלה. נמצאת לנו כאן יובל, מנכ"ל מי זמין. שלום יובל. שלום אסף. אז תסביר לנו קודם כל מה האפליקציה הזאת מנסה לפתור, מה היא עושה. אפליקציית מי זמין חוסכת לך את הטרחה של להתקשר לכמה בעלי מקצוע, לבצע ביניהם סוג של מכרז, מתי אתה יכול להגיע אליי, כמה יעלה לי. אפליקציית מי זמין מרכזת בעלי המקצוע הטובים והאמינים בארץ, וברגע שאתה צריך שירות במקום מסוים, היא אומרת לך מי זמין ומתי. כל הבעלי מקצוע שלנו, ברגע שהם אמרו שהם יגיעו ב-5, הם מחויבים להגיע בין 5 ל-5:45, ואם הם מאחרים, הם חייבים לך פיצוי. אוקיי, אז בעצם יש פה איזושהי אמנת שירות שאתם ככה מחתימים את בעלי העסקים. במה בעצם האפליקציה הזאת היא שונה, היא נשמעת קצת שונה מאפליקציות שאנחנו מכירים, דפי זהב, זאפ, רס.co.il, אפליקציות של 144? כן, במי זמין אתה בעצם, זה לא אינדקס, זה ההבדל המשמעותי. אתה מבצע מכרז בזמן אמת, דרך הסמארטפון או דרך האתר, ובעלי המקצוע עונים לך בזמן אמת, אני מסוגל להגיע עוד חצי שעה אליך, הם בעצם מתחרים ביניהם מי יגיע אליך הכי מהר, להבדיל מהאינדקס שהוא לא יודע עם מי עוד אתה מדבר, ואצלנו חוות הדעת נעשות רק אחרי שבוצע העבודה. כל בעלי המקצוע שלנו עוברים חוות דעת, עוברים סינון קפדני, ויש להם מחירון אחיד שהם חתומים עליו. אוקיי, עכשיו איזה שירותים אתם מציעים ולאן אתם רוצים להתרחב? בשלב הזה אנחנו מציעים אינסטלטור, מנעולן, חשמלאי, הנדימן. אנחנו כרגע מגייסים טכנאי מחשבים, גרר אופנועים, ואנחנו רוצים להתרחב לכל שירות שצריך אותו זמין. מה לגבי מוניות? נשמע קצת דומה, משיק למודל של גט טקסי, זה מה שאתם חושבים עליו? לא בשלב הזה. אנחנו בעולם בעלי המקצוע, בעולם השירותים לבית. אנחנו שמים את הדגש שם, הוא עולם מאוד מאוד מורכב. אנחנו מומחים כבר בעולם הזה, ולכן אנחנו נשאר שם בשלב הזה. אתה יודע, יובל, אחד החששות הגדולים של משתמשים באפליקציות כאלה זה קודם כל באמת הזמינות של בעל המקצוע. לא תמיד, אתה יודע, מה שהם כותבים במדריכים ובספרים זה באמת מה שהם אומרים, ואחר כך גם לגבי מחירים, המחירים שהם נותנים לנו יותר מאוחר, לא תמיד המחירים שסיכמנו עליהם מראש. איך אתם יכולים באמת להבטיח שזה יקרה? אצלנו חוות הדעת הן חוות דעת אובייקטיביות. זה לא מה שהבעל מקצוע אומר על עצמו. אנחנו דיברנו עם לקוחות עבר של אותו בעל מקצוע. כל הזמנה שמבוצעת באתר, הלקוח מזין, משוב דרך האפליקציה, או באופן טלפוני שאנחנו יוצרים איתו קשר, ויש מחירון אחיד, שבעל המקצוע אסור לו לעבור, מחירון מקסימלי שלבעל מקצוע אסור לעבור, וכולם חתומים על זה מולנו. בעל המקצוע גם יודע שאם הוא לא יתנהג יפה, ישאיר אזור מלוכלך, הלקוח ייתן עליו חוות דעת שלילית, ואז הוא יוזמן לשימוע, ויש סיכוי שהוא ירד מהאפליקציה. אם הוא יצא מהאפליקציה, הוא יפסיד עבודה. אף בעל מקצוע לא רוצה את זה. כן, עוד בעיה שקיימת אני חושב באינדקסים ובאפליקציות של בעלי מקצוע זה קידום בתשלום, זאת אומרת כל מיני בעלי מקצוע שמשלמים לכם אולי יותר ומקודמים יותר, אתם עושים את זה? לא, אצלנו במי זמין כולם משלמים את אותו מחיר. לא משנה איזה בעל מקצוע הוא, כל הבעלי מקצוע משלמים לנו את אותו מחיר, אין אפשרות לקנות קידום כזה או אחר או לבקש יותר חשיפות. אצלנו הנושא הוא זמינות. מי שזמין, מי שיכול להגיע אליך, הלקוח הכי מהר, הוא זה שיזכה במכרז, כי אותו אתה תרצה לבחור. רגע, אז אם אין הבדלים בין בעלי המקצוע והשירותים, אז מה באמת המודל העסקי, איך אתם מייצרים הכנסות? אחד הרעיונות שלנו, וזה הבסיס של כל האפליקציה, זה שבאמת לך כצרכן, לא משנה אם יגיע משה או דוד, העיקר שיעשה עבודה טובה ויהיה לו את אותו מחיר. הרי בסופו של יום אתה רוצה שיפתרו לך את הבעיה כמה שיותר מהר. עכשיו, יש לנו מחירון אחיד מבעל המקצוע, זה סכום אחיד, זה לא אחוזים מהעבודה שהוא עושה, ולכן הוא גם לא מגלגל את זה הלאה ללקוח. יש לנו מחירון אחיד לכל קטגוריה, לפי הגובה הנהוג, הממוצע הנהוג באותו שוק, באותה קטגוריה, ובעלי המקצוע מאוד מרוצים מזה. אנחנו הכי זולים בארץ מבחינת בעלי המקצוע. אז אתם כרגע אפליקציה שהושקעה לפני, נכון, שבוע וחצי, שבועיים, אתם משיקים כרגע בישראל, יש לכם תוכניות לצאת לחול? חשוב לי להעביר שכרגע באמת השקנו לפני שבועיים אפליקציית אנדרואיד בלבד. אנדרואיד, כן. כן, האייפון יגיע, אפליקציה לאייפון שכולם שואלים עליה, תגיע עוד שבועיים, 3 בערך. כולל הזמנה דרך האתר, מי שרוצה להזמין מה-PC או מאתר מותאם מובייל, ולענות לשאלה שלך, אז כן, יש לנו שאיפות להתרחב הלאה, לצאת לאירופה, לארצות הברית, צפון אמריקה. טוב, אולי תהיו הגט טקסי של נותני השירותים, שלא נצטרך אתכם, זה מה שאני מאחל לכולנו, אז יובל, תודה רבה. תודה שהייתם איתנו בכלכליסט TV, להתראות.